אבל, אדוני ראש הממשלה, אם רק בגלל זה הייתי בא לפה ומבקש להביע בך אי-אמון, אתה יודע מה, עוד מילא. אבל יש נושא שהוא כל כך כואב לי, אדוני ראש הממשלה, אולי מתפקידי הקודם, אולי מהיכרותי עם אנשים נפלאים שאני רואה איך הם צריכים להשתלב בחברה הישראלית, ולכן זה נכון שאתה לא התחלת בזה. אבל, אדוני ראש הממשלה, מה אפשר לעשות? כבר עוברות עוד מעט 3 שנים, ואנחנו רואים ששום דבר לא השתנה, ואני רוצה לדבר על קהילה של כ-130,000 איש יוצאי אתיופיה שחיים בתוכנו. מי כמוך יודע, אדוני היושב-ראש, איך התרגשנו כולנו במבצע שלמה, במבצע משה. כשהלכנו והבאנו את ביתא ישראל, אנשים שהלכו ברגל, ויושב פה ידידי הטוב שלמה מולה, אני עוד זוכר את היום הראשון שנבחרתי לסוכנות היהודית, אספנו את כל העובדים, ישב שם שלמה מולה. אני זוכר אותו, אני זוכר שאחר כך ישבנו אצלי וסיפר לי את הסיפור של הצעדה שלו. שלמה מולה צעד 780 קילומטר, מגונדר, שם הוא נולד, לסודן בדרך לא דרך. 4,500 אקדמאים שפחות מ-15% מהם מוצאים עבודה כאקדמאים. כי מה לעשות, אדוני היושב-ראש, כל פעם כשהוא בא לעבודה, הוא לא מתקבל. היא מתקבלת, הוא מתקבל, זה לא מתקבל. ההוא לא יתקבל. זאת האמת. וזאת בורות, וזאת גזענות, וזה לפעמים שנאה, ותראה מה שקורה לנו. אבל מתוך החושך הזה צץ גוף שקוראים לו עולים ביחד. 2 בנות, יפעת ואדווה, הקימו גוף שעוזר לאתיופים האקדמיים להשיג עבודה. איזה ברכה! איזה אנשים טובים נרתמו כדי לעזור להם בשיטה של טלפון אחרי טלפון אחרי טלפון, תן להם הזדמנות. והיום מדינת ישראל, הקרן האור היחידה בקליטה, זה אותה עמותה של עולים ביחד, שמנסה לעזור להם אחד-אחד, לעשות קורסים, להכשיר אותם, ושיוכלו למצוא עבודה במקצוע שלהם כאקדמאים, לא בניקיון ולא בשמירה, כי הוא אקדמאי. הוא למד פה בישראל ויש לו תואר אקדמאי, למה שלא יקבל עבודה? ומכל העיסוקים של הממשלה, לצערי הרב, הנושא הזה שהוא בנפשנו, שהוא בדמנו, שהוא בכבודנו, נדחק לקרן זווית. אני הייתי מצפה מממשלת ישראל שתעזוב את כל הדברים האחרים שהיא עסוקה בהם היום, ואני רואה במה היא עסוקה, ואנחנו רואים פה שבוע אחרי שבוע מה אנחנו צריכים לעמוד ולהגן, וידידי היושב ראש, אתה בעצמך לפעמים בקושי רב מנסה עדיין לשמור בפני אותה חקיקה, בפני אותם דברים שמושקע בהם כל כך הרבה מאמץ. בשביל מה? בשביל מי? כשיש פה בעיה שהיא בעיית הבעיות של מדינת ישראל. זה לא בעיה שלהם, זאת בעיה שלנו. ביום רביעי, אדוני היושב-ראש, ב15:00 תהיה פה הפגנה ליד משכן הכנסת. וההפגנה הזאת יהיו בה אנשים שהם לא יוצאי אתיופיה, ואנחנו כולנו נתייצב שם לצידם, ואנחנו נקרא לממשלת ישראל, די, תחזירו את הכבוד לעלייה המפוארת מאתיופיה. תודה רבה. תודה רבה, אדוני. תודה רבה לחבר הכנסת בילסקי.